בטבלה הזו נראה מהו יום השואה האמיתי. לצערנו, בישראל קבעו יום השואה בחודש ניסן, שעל פי הלכה זה לא זמן של הספדים, אבל משום נוחיות נקבע היום הזה, שכמובן זה לא בעלה, לפי ההלכה. נראה מה התורה אומרת באמת, מהו יום השואה האמיתי. אם כן, מה אנחנו רואים פה? אנחנו רואים פה יום השואה, שהוא בעצם ההופעה של היום הזה, יום השואה בתורה, מינימלי, זה בספר במדבר, אתם יכולים פה לראות שזה ד', זה הספר הרביעי במדבר, והמרחק בין אות לאות זה 1015 אותיות, שזה המינימלי, כלומר בכל התורה כולה, יום השואה במרחק של 1015 אותיות מאות לאות, זה המינימלי בתורה. אם כן, גם המספר הזה 1015 יש בו משמעות מאוד מעניינת בקבלה, לא ניכנס לזה. בכל זאת חיפשנו יום השואה מינימלי, וחיפשנו את תשעה באב, תת באב, אתם רואים פה תת באב מופיע, תת באב מופיע, כל חמש אותיות, שזה הדילוג המינימלי בכל התורה, כלומר בכל התורה כולה, תת באב מופיע כל חמש אותיות, מינימלי, ואין שום הופעה פחות מזה. אם כן, יש לנו שתי מינימלי, באלף, כלומר יש לנו יום השואה מינימלי, ועל ידו, תת באב מינימלי, פגישה מאוד משמעותית, שני מינימלים בתורה. ואיך זה מופיע, והמעניין שגם פה, סיפור המרגלים, הנה אתם רואים פה, ויעלו בנגב, ויבוא עד חברון, גם תיאור של המרגלים מההתחלה, ויתור את ארץ, את הארץ מדבר צין עד רחב, וההמשך פה, הפסוקים ישוע בן נון, כלב בן יפונה מנטרים את הארץ, קראו בגדיהם, אחרי מה שקרה, שהוציאו דיבת הארץ רעה, והמלאקי, כמובן שזה הכוח ההרסני, שבכל הדורות עומד מאחרי האסונות של ישראל. אם כן, יום השואה מופיע עם תשעה באב, ויחר אף השם, שחרון השם היה גדול מאוד בגלל חטא המרגלים, דיבת הארץ רעה שהוציאו, חוסר אמונה, שגרם לכל הצרות של ישראל. וכתוב, הגמרא אומרת, שבתשעה באב, בלילה ההוא, בחרו ישראל, כפי שראינו בטבלה, שהשם אמר, אתם בחיתם בחייה של חינם כל ההיסטוריה, תבחו בחייה אמיתית. ואם כן, ראינו שיותר מ-100 אסונות, ככה מביא היסטוריון גוי, שעשה עבודה על תשעה באב, מביא הרבה הרבה צרות שראו לישראל בתשעה באב, והוא בעצמו אומר, כגוי אפילו, ברור לי ואין לי שום ספק שיש אלוקים, יש השגחה. הוא מביא בין הדברים, כמובן חורבנות בית ראשון, בית שני, גירוש ספרד, גירוש יהודים מיורקשר, מאנגליה, ומביא עוד ועוד, ומביא מלחמת העולם הראשונה שפרסה בתשעה באב, והפיינל סולושן, הפתרון הסופי של היטלר שהיה ביום הזה, שזה כמובן היה שורש של השואה, ככה אומרים שיום השואה האמיתי זה תשעה באב, שהוא השורש של כל השואות של עם ישראל, כל ההיסטוריה, והקביעה של יום שואה בניסן, שזה לא כהלכה, כמובן שאין איזשהו משמעות מבחינה הלכתית. אם כן,